תעשה לי ברד, תפו גזר, סחוט, טרי טרי, בלי קרח, בלי תפוס, בלי גזר, רק הרק. על האש. אה, לא, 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 לא. לא, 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 לא. יאללה. ליגה בלגית, איפה זה פדופיליה נגד דאעש יונייטד. שתיים סגור בנקר, מה עוד? ליגה ג'מייקנית שנייה, אינטר גנג'ה נגד רסטאמן יונייטד. טאקו טאקו. צ'בע בתאומים. ברד של יוסי ושל מנש, אני לא משגר. סגור נעול. גמור קבור? קבור בסגולה. דמיין, איך שאנחנו זוכים. לוקחים קו 572. ישיר, ספשר, רק שנינו. לצימר בבקעה. והנה ג'קוזי, והנה קפה, והנה פירות. והנה פלטת תוגנים, וסיגר, ופסטל, ונקניקניקיה חתוכה בתור שושנה, ומלאווח, ובגטים, ומלח חופשי on the house. במילה אחת, רמה עולמית שימי תמורי. שנה זה בס. עשית אותי רעב. בוא נרד לילו, נקנה פיתות וטונה. איזה ילו, יא מטומטם, אתה מיליונר. תביא אוכל לפה, אקספרס. מה אני רוצה? מה אתה רוצה on the house. אתה יודע מה? כבון! תגיד לי, מה אתה דפוק? מה הבאת לי את אשתך? אמרת מה שאני רוצה. למה יש על הקציצות של פרלה בעולם הזה? אביגדור, תירגע, אתה לא תרגיש שאני פה. בא לך על הקציצה של פרלה? רוצה טיפה מהקציצה שלי? הלו, חופרה, מה את מנסה לפצות את הבעל שלי עם הקציצות שלך? יהודית, מה אתה עושה פה? מה היא עושה פה? אני הבאתי אותה. פלא הייתה מושינה לה שלקחנו צימר בלעדיה, שבועיים הייתי יושנה לספפה של יוסי ומנש. יוסי ומנש, מה אתם עושים פה? יום שני היום, כשברית בסלסה, אני שומרת עליהם. יהודי, תעיפי את הקרנפים האלה מפה, הם יציימו לנו את הקציצות. כאילו מישהו מוכן לדעת איך בקציצות בכלל. אולי, את יודעת שמתתי את הקציצות שלך לכלב שלנו, עדיף ללקק לעצמו את הביצים. יופי, הרסת. ומה הבאת את פרלה? אני הרסתי, אתה הבאת את היהודית שלך. במילה אחת, אישה שטן. אפשר לחשוב, לא, פרלה גל גדות. הקינה מדברת. אני יודע ששנים אתה חם לפרלה על הקציצות. אני? לא מפנטז איתך יותר בחיים. לך לעזאזל. לך לאלף עזאזל. אתה יודע מה, אני אלך. אבל בראש של יוסי ושל מנש, אם אני עושה איתך עוד פעם ביזנס, שתדרוס אותי מסעית דגים, אולי 30-40 טון קילו לקרדה. שלום לך, טמבל. אביגדור, אבל יש ליגה פולנית שלישית. כסף על הרצפה. מי נגד מי? אפצה גישקה נגד גפילטה קרקוב. יש שימום חזק על הקרקוב. סגור נעול. סגור נעול בדוק? בדוק בראש של יוסי ושל מנש, אני לא משקר. אה, לא, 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 לא. לא, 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 לא.